ואנחנו, לענייני טלוויזיה, לא רק הערוץ השני מתכנן לנו מהפכות, אלא גם בערוץ הראשון צפוי כנראה שינוי דרמטי, אם יאמצו את המלצותיה של ועדת לבני, אשר מפרסמת היום המלצות. מדובר בוועדה שהוקמה לפני בערך שנה, ואשר צריכה הייתה לבדוק את המבנה והתפקוד של רשות השידור. שלום לך, יצחק לבני. שלום, שלום. ראש הוועדה. נו, מה המסקנות העיקריות אחרי שנה? יש עשרות רבות של מסקנות. העיקר, ניתוק, קודם כל, מהלחץ הפוליטי, ניתוק מהממשלה, על ידי זה שהמנכ״ל לא ימונה עוד על ידי הממשלה, הוועד המנהל לא ימונה על ידי הממשלה, התקציב לא יאושר על ידי הממשלה, שיא כוח האדם, כלומר, התקן, לא ייקבע על ידי הממשלה, אלא כל הדברים האלה ייקבעו על ידי הגופים של רשות השידור עצמם. אז זה דבר אחד. דבר אחר, ביזור הסמכויות, כלומר יצירת מצב שלא הכל בידי המרכז והמנכ״ל, אלא בידי הרדיו והטלוויזיה. בעניין הזה יש... מתן כוח למנהלי הרדיו והטלוויזיה. מתן כוח למנהלי הרדיו והטלוויזיה. עניין אחר קשור למקורות המימון. אנחנו בעד משמירת האגרה, ועם זה הכנסה של פרסומת גם לשידור הציבורי. אנחנו אגב קוראים לשידור הזה לא ממלכתי יותר, אלא רשות השידור הציבורי. בהבדל, בגלל הניתוק מהפוליטיקה. ואנחנו רוצים ליצור מצב שבו הפרסומת תיכנס בהדרגה, לא בבת אחת. אמרת פה מספר דברים כדי שהם לא יעלו, בואו ננסה לראות דבר דבר. למשל, עניין הפרסומת. אתם אומרים דבר שהוא, חבר הכנסת מודי זנדברג הגדיר את זה כחצי הריון. גם לשמור את האגרה בינתיים וגם בעוד שנתיים פרסומת. למה אין לכם קו ברור בעניין הזה? תראה, הרצון לבטל את האגרה קיים בהרבה ארצות בעולם. כיוון שבעוד ארצות בעולם נוספה על השידור הממלכתי, גם נוספו ערוצים פרטיים וכבלים וכולי. בכל זאת, בכל העולם, חוץ מארץ אחת, לא ביטלו את האגרה, אבל משלבים את האגרה הזאת בפרסומת. אנחנו רוצים ליצור מצב שבו יתקיימו המעלות של הפרסומת, המעלות של כלכלת שוק, שבה יש איזו אמת כלכלית, כן. ולא רק סובסידיה מתמדת וצמר גפן ציבורי. ומצד שני, תישמר האפשרות של השידור הציבורי לא להיות תלוי באופן מוגזם בפרסומת. אז פה, בעניין הזה אני רוצה ללחוץ, כן. כי הצד השני של השאלה היא להגיד, תראו, במילא יש ערוץ מסחרי, למה אתם לא תגררו את הערוץ הראשון יותר לכיוון האיכותי, לא תלוי בפרסומת? למה אתם בכלל נכנסים לקש הזה? בפירוש כן, בפירוש צריך לגרור לכיוון האיכותי, כמו שאתה אומר. עם פרסומות זה לא כל כך ילך. כן ילך. אני חושב שאין סתירה הכרחית בין משיכה, פופולריות, לבין איכות. נכון שהדוגמאות, דוגמאות הזבל האינסופיות שאנחנו רואים, לא תמיד מוכיחות את העניין הזה בעולם, נעזוב רגע את הארץ. כן. ויחד עם זה יש המון דוגמאות לתוכניות איכות, ובכל זאת בעלות משיכה. לא צריך לצפות שרשות השידור תפנה רק למיעוטים קטנים של האוכלוסייה. אמרת ביזור, נעבור לנקודה אחרת. גם פה יש הרגשה שהלכתם חצי דרך. למה בכלל יש קשר בין הטלוויזיה לרדיו? שני מדיומים שונים, הקשר ביניהם נראה לי קצת היסטוריה ארכאי ולא לגמרי רלוונטי. במידה רבה זאת היסטוריה ארכאית, אבל לא במידה כל כך מרחיקת לכת כמו שאתה מתאר את זה. יש גם יתרונות בעבודה משותפת, זה חוסך לא מעט כסף, מבחינת המנהל לפחות, כן. ומבחינות אחרות. אגב, כיוון שאתה לא שואל, אני מציע לך לשאול האם אנחנו מציעים גם להוסיף שעות שידור לטלוויזיה. אחד הדברים שאנחנו מציעים, או ליתר דיוק אני מציע, כי יש שני דוחות, יש דוח של הוועדה כולה. אתם מציעים עוד ערוץ שלם, אני יודע את זה, אבל אני רוצה לשאול עדיין במעט זמן שנשאר, שמה אדם קרוב אצל עצמו, מה עם הטלוויזיה החינוכית? לגבי הטלוויזיה החינוכית, בחלק שלי של ההצעות, יש כאן כאמור שתי חוברות, אחת בחתימתי ואחת בחתימת הוועדה כולה, אני מציע שהטלוויזיה הלימודית תקבל ערוץ משלה, ולרשות השידור יהיה ערוץ שוב משלה, זה אפשרי לחלוטין, התברר לי. ב', שהיא לא תשדר בעיקר תוכניות לימוד כמו היום, אלא תהיה כמו BBC 2 ו-PBS, כלומר הטלוויזיה הציבורית. העשרה, כלומר תוכניות, תרבות, איכות, לכלל האוכלוסייה וגם לקבוצות מתוך האוכלוסייה. יצחק לבני, אין ספק שאותנו העשרת היום במסקנות של הוועדה שלך. תודה שבאת לאולפנינו.